שלום שלום, בוקר טוב לכם. יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל. אנחנו כאן במשדר מיוחד עד לשעה 10. יחד איתי באולפן דוקטור אורי מילשטיין, היסטוריון צבאי. שלום, שלום לך. שלום וברכה. מה זה עושה לך יום הזיכרון? מזכיר לי את המלחמות, אבל לא צריך להזכיר לי. אני יום יום וכל שעה וכל דקה עוסק בזה, וזה עוד פעם מכניס אותי לדברים שאני בין כה עוסק בהם. מה שבעיקר זה מזכיר לי, שאנחנו לא מנהלים את המלחמות באופן אופטימלי. כי בעצם המטרה של כל מלחמה ושל כל קרב, זה שתי מטרות. אחת להשיג את היעד, לבצע את המשימה, והשנייה במחיר נמוך. ושאלת המחיר קשורה להרוגים, קשורה לזיכרון. וככל שהתפקוד הוא פחות יעיל, אז אפילו אם אתה משיג את המשימה, יש לך מחיר גבוה, וזה דבר שצריך לחשוב עליו טוב טוב כדי להוריד את המחיר. ואנחנו כאן במשימה לא פשוטה, כי הרי כל יום זיכרון החלל למערכות ישראל, גם נזכרים בסיפורים, גם מזכירים את הנופלים וכואבים את כאב המשפחות, וגם חוזרים אל הקרבות, וצריך לומר את זה, הסיפורים די חוזרים לעצמם, ואנחנו כן ננסה פה בשעתיים האלה להעיר כל מיני נקודות או זוויות או אירועים שלא שמענו עליהם, ויש לא מעט כאלה, נכון? אם הולכים ממלחמת העצמאות ועד המבצעים האחרונים. יש המון, והעובדה היא שאני הגעתי למסקנה שלפחות מה שנוגע למלחמת העצמאות, רוב הדברים שהתפרסמו הם מיתוסים שאלה שקיבלו את ההחלטות היו מעוניינים בהם, אבל יש הרבה הרבה דברים שלא התפרסמו, והפרויקט שלי היום הוא לכתוב את האמת על מלחמת העצמאות. האמת על מלחמת העצמאות, לפחות אחרי 70 שנה אנחנו יכולים להקל, אפילו שהיא לא כל כך נהדרת, או חלק מהדברים קשים, אבל זה חשוב כדי להעלות את התרבות הצבאית שלנו מתרבות של אגדות לתרבות של ניתוח ושל הפקת לקחים. למרות מרחק הזמן, זה חשוב, אתה אומר, לדייק את העובדות בכל מה שקשור למלחמת העצמאות. אתה אומר שאנחנו לא יודעים את הסיפור האמיתי בעצם? אנחנו לא יודעים את הסיפור האמיתי כמעט של שום קרב. כי בדרך כלל אנחנו יודעים רק את הגלים שעל פני המים, אבל אם אתה הולך יותר לעומק ויותר לעומק ויותר לעומק, את הדברים האלה לא יודעים. אז נכון שמבחינת התרבות הפופולרית מספיק הגלים שעל פני המים, אגב לא רק בתחום הזה, גם בתחומים אחרים, אבל אומה שנמצאת במלחמה, ואנחנו נמצאים במלחמה עם הערבים כבר 140 שנה בערך, בוודאי במדינת ישראל 70 שנה, אז אנחנו צריכים לחשוב לא רק על הפופולריות של הדברים, אלא על היכולת להבין את המציאות העמוקה כדי להפיק לקחים וכדי לתפקד במלחמה הבאה, שהלוואי ולא תבוא, אבל צריך להניח את ה-worst case, את הניתוח הגרוע ביותר, שכן תבוא ולתקן את הליקויים. טוב, אנחנו נדבר עוד מעט עם אנשים שהיו שם במקומות האלה, במלחמות הללו, שנעבור עליהן ממלחמת העצמאות ועד ימינו, ותספר לנו קצת יותר לעומק על מלחמת העצמאות, אולי פרט או שניים שאתה מגלה תוך כדי המחקר שלך עכשיו. נגיד דוד איצקוביץ' שעורך, בתיה זיגדון המפיקה, טכנאי השידור מיכאל אנקרמן. אנחנו כאמור במשדר מיוחד, יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות איבה. דוקטור אורי מילשטיין, היסטוריון צבאי, כאן איתי. סיפרת קודם שאתה ממש חוקר את מלחמת העצמאות. עכשיו אנחנו חוזרים הרבה מאוד שנים אחורה, נובמבר 47, החלטה בדבר חלוקת הארץ, ואז הערבים מתחילים פשוט לנסות לסכל את ההחלטה הזאת. תן לי ככה ב2-3 דקות אולי סיפור שימחיש לנו גם את רוח התקופה, גם את המלחמה וגם מה לא ידענו עד עכשיו. תראה, קודם כל כשאומרים לא ידענו, זה רוב הציבור לא ידע. יש אנשים שמשהו ידעו, כי אם אף אחד לא יודע, מאיפה אני ידע, אני יודע לפי מה שאחרים יודעים. אבל אם אנחנו מדברים, למשל, על אחרי הקפטט בנובמבר, זאת אומרת, אחרי ההחלטה, אני לא יכול להגיד שהתחילה מלחמה. זה שהתחילה מלחמה זה פשוט מדי. מה שהתחיל זה אינטיפאדה, אתה יכול להגיד, אז קראו לזה מאורעות. זאת אומרת, הערבים הפגינו נגד ההחלטה. הם עדיין לא החליטו, המנהיגות שלהם, שבכלל לא הייתה בארץ, לא החליטה על מלחמה, אלא הם הצהירו. מה הם הצהירו? שלא ניתן, שלא נסכים, שנמנע את זה. אבל הנושא הזה של המלחמה דורש הכנות, דורש גיוס. מה שמעניין, שכשפרצה המלחמה,
לערביי ארץ ישראל, שהיום מכונים פלסטינים ואז נקראו ערביי ארץ ישראל, היו להם מגויסים 300 איש בלבד. לנו היו מגויסים כשפרצה המלחמה 5,000. זאת אומרת, מבחינת מעטים מול רבים, הם היו המעטים, למרות שהיה להם 1.25 מיליון, אבל 1.25 מיליון ילדים, נשים. אבל הם לא היו לבד. חכה. קודם כל, כשפרצה המלחמה, מדינות ערב לא התערבו. הם אמנם החליטו להקים צבא ערבי משותף, שמכונה צבא הצלה, שהוא יעזור לערבי ארץ ישראל. אבל הוא חדר רק בסוף דצמבר. זאת אומרת, החודש הראשון של המלחמה הייתה רק אנחנו מולם. ואנחנו היינו חזקים, והם היו החלשים. מה זה חזקים? איזה ציוד היה לנו? חכה, הנקודה היא לא הציוד. היה לנו ציוד. כל מה שהיה, היה לנו יותר טוב מה שלהם. אלא מה? הייתה לנו אסטרטגיה. ומה הייתה האסטרטגיה? האסטרטגיה של ההכלה. אנחנו לא תוקפים, אנחנו לא פוגעים, אנחנו מכילים. למה? כי בן גוריון פחד שאם תתפתח מלחמה בקנה מידה מלא, אז האום יחזור בו. ואיך האום יחזור בו? שאחת מחברות מועצת הביטחון, או לפחות המעצמות, יגישו הצעת החלטה במועצת הביטחון לבטל את הכפתת בנובמבר. זאת הייתה אופציה. זה גם היה. זאת אומרת, ב-17 לחודש מרץ 1948, נציג ארצות הברית באום, וורן אוסטין, הגיש הצעת החלטה לבטל את החלטת הכפתת בנובמבר. הנה, לפי העיניים שלך אני רואה שזה חדש מאוד בשבילך. אל תחשוף. וזה חדש בשביל אחרים גם. בטוח. לא לכולם חדש. עכשיו, מה בעצם... רגע, אבל תשלים את זה. היה דיון ועובדה שלא בוטלה החלטה. בשביל זה צריך לעשות הצבעה. הצבעה לא הייתה. Okay. אבל עצם העובדה שארצות הברית חזרה בה, וארצות הברית הייתה לפחות נחשבה כתומכת הגדולה ביותר, למרות שזה לא מוצדק. לא מדויק, נכון. כי הגדולה ביותר דווקא הייתה ברית המועצות. אבל ארצות הברית הייתה אז מעצמת על אחרי מלחמת העולם השנייה. והמחשבה הייתה שאם ארצות הברית חוזרת בה, לא תקום המדינה. יש פה עוד נקודה אחת, שלא היינו מקבלים את השני שליש בכפתת בנובמבר, אילו ארצות הברית לא הייתה לוחצת לכמה מדינות גרורות שלה להצביע בעד. אוקיי, אבל בוא רגע נעזוב את ההצבעה של החלטה על חלוקת הארץ. בוא ניכנס בכל זאת למלחמה עצמה, לקרבות. אתה אומר, היא פורצת בערך חודש אחרי, בדצמבר? לא, היא לא פורצת חודש, היא פורצת למחרת. אבל היא פורצת כמאורעות. ועכשיו, המאורעות האלה מתגלגלים למלחמה, ואני אתן לך את המאורע הראשון שקרה. 3 ימים אחרי הכפתת בנובמבר, קודם כל הערבים מכריזים שביתה. לערבים יש מין דבר כזה שהם שובתים כשהם מעוצבנים. כן. אבל אם אתה שובת, אז כל אלה ששובתים צריכים משהו לעשות. מה הם עושים? זורקים אבנים, פוגעים ביהודים, לפעמים גם הורגים יהודים וכיוצא באלה. מה שקרה, שבשני לחודש דצמבר 1947, הייתה תהלוכת הפגנה של נערים מהעיר העתיקה, תלמידי בית ספר ששבתו, אז גם בתי הספר שבתו, כן. תהלוכה לכיוון ירושלים. ואז כשהם הגיעו פחות או יותר לאזור מה שנקרא משולש ציון, קולנוע ציון, הבריטים שמו מחסום והם חזרו, והם ירדו לרחוב ממילה, וברחוב ממילה היה השוק החדש הסיתונאי של תל אביב, והם הרסו את השוק, בזזו את השוק, לקחו דברים, ומה שלא לקחו, חיסלו. וזה היה שוק נוראי. אפשר להגיד שהמלחמה במלחמת העצמאות התחילה בבזיזה של שוק ממילה. עכשיו, באירוע הזה נהרג רק יהודי אחד. ואיך הוא נהרג? שהגיע תגבורת כדי אולי לסלק את הערבים, וכשהיא הסתלקה, היה אחד שרץ אחרי המכונית, נפל ומת. זאת אומרת, זה היה, אפשר להגיד, ההרוג של הקרב. עכשיו, לפני זה עוד, ממש למחרת הכפתת בנובמבר, הערבים היה, נגיד, מערב של ערבים בצומת כפר סירקין, ושם פגעו באוטובוס שנסע מנתניה לירושלים, הרגו 5 אנשים, ואחר כך באוטובוס מחדרה לירושלים, הרגו עוד 2, ואלה שבעת החללים הראשונים
של אחרי הכפתת בנובמבר, אבל המחקר מראה שאלה שהרגו אותם לא הרגו בגלל הכפתת בנובמבר, אלא זה שבט בדואי שחי שם באזור שפחות או יותר היום פינו את הטס, ואנחנו בחודש אוקטובר הייתה איזה פעולה שהרגו כמה מהם, וזאת הייתה פעולת גמול. ויצא ככה שפעולת הגמול, שאולי אפילו הם לא ידעו, אולי הם לא שמעו על הכפתת בנובמבר, התרחשה באירוע אולי הכי רגיש. ובדרך כלל בכל ספרי ההיסטוריה מה שמוזכר, שזה האירוע הראשון של מלחמת העצמאות. ואז זה לובש צורה של ממש צבא מול צבא, או כוח צבאי מול כוח צבאי, ירי וכל מה שכרוך בזה? או שזה נמשך בצורה כזאת של מאורעות, אחד כאן, אחד שם? קודם כל, גם באינטיפאדה יש ירי. זאת אומרת, גם במאורעות יש ירי. עכשיו, ירי היה מההתחלה כבר. ירי היה מההתחלה. למשל, בשמיני לחודש, תוקפים אלפי ערבים מכפר סלמה, שזה היום שכונת כפר שלם בתל אביב, תוקפים את שכונת התקווה. הייתה התקפה איומה בפיקודו של חסן סלמה, שהוא היה אלוף פיקוד מרכז שלהם. והם בעצם יכלו לכבוש את שכונת התקווה ולהתקדם ללב תל אביב, ולנו לא היה שום יכולת לעצור אותם. מה שקרה שם זה הגיבור הראשון של מלחמת העצמאות, אבל לא מיתוס אלא דמות מופת. זה ההבדל. מיתוס זה אחד שלא היה והמציא. דמות מופת זה גיבור אמיתי. זה? הגיבור האמיתי הוא עזרא ספדיה. לא פלמחניק ולא אשכנזי. עזרא ספדיה נליד סוריה, שהגיע כילד ברגל לבד לארץ ישראל. עזרא ספדיה זה, שאני ראיינתי אותו, הוא לקח איזה 100 רימונים מתוך המטה שהיה במרכז שכונת התקווה, וכשהתקדמו הערבים הוא ידע ערבית, אז הוא בערבית דיבר איתם כאילו חלק מהם בסיסמה שלהם, ושהם התקרבו אליו הוא זרק עוד רימון ועוד רימון ועוד רימון, ומי שבלם את ההתקפה הגדולה הראשונה במלחמת העצמאות זה עזרא ספדיה, שאם צריך לתת למישהו את איתור הגבורה ולהקים אנדרטה, זה לאותו עזרא ספדיה, שבסך הכל אחר כך מת בחוסר כל. זה חוץ מזה. איזה סיפור. טוב, ואז גם אנחנו גולשים לפרשת אלטלנה. תן לי את הרקע באמת ב-40 שניות, כי יש לנו פה המון עניינים, ואני רוצה גם לצרף את יעקב אברהם, מלוחם אצל לשעבר, שנמצא איתנו על הכבוד שנייה. כן, מה שקרה פרשת אלטלנה, זה קודם כל בהפוגה הראשונה. הייתה לנו מלחמה, בהתחלה הקמנו את המדינה, אחרי הקמת המדינה פלשו מדינות ערב, הייתה מלחמה, ואחרי זה הייתה הפוגה. בינתיים האצל עוד לפני זה, האצל התפרקו עם הקמת המדינה והצטרפו לצהל ולא היו בעיות. מה שקרה הוא שעוד לפני הקמת המדינה ולפני הכפתת בנובמבר, האצל כמו ארגון ההגנה קנה נשק בעולם, אחר כך היו צריכים לקנות אונייה, ובסופו של דבר הכל הסתיים פחות או יותר לקראת ההפוגה הראשונה, ואז הם את האונייה שלחו לארץ ישראל בלי שמנחם בגין ידע על זה בכלל, והוא שמע על זה בבי-בי-סי, וכשבגין שמע על בבי-בי-סי שהבריטים עקבו אחריה, כי הבריטים ניסו למנוע את הגעת נשק לפה, אז בגין רץ לראשי היישוב, ארגון ההגנה ובן גוריון ואחרים, ואמר להם, תשמעו, מגיעה פה אונייה וצריך לברר מה עושים, ואז הם אמרו לו, והיו כמה פגישות, שאת האונייה צריך להוביל לא לנמל תל אביב, כמובן נמל חיפה, בנמל תל אביב שלטנו, להביא את זה לכפר ויטקין. כפר ויטקין זה מין נמל דייגים כזה, ואז בלי שהאצל בכלל ידעו, וגם אפשר לשאול כמה פעמים מה הסיבה, למרות שההסכמה הייתה שיורידו את כל הנשק שם בכפר ויטקין, שלחו את חטיבת אלכסנדרוני עם משה דיין וגדוד הקומנדו 89 להקיף אותם, את אנשי אצל בכפר ויטקין בלילה, לתת להם אולטימטום שיקנעו וימסרו את הנשק. בגין, ואני לא רוצה עכשיו להיכנס לשיעותו של בגין, שהיא מעניינת מאוד, בגין היה בטוח שהולכים לחסל אותו. וגם אחרים בטוחים, ויש כאלה עד היום, שכל הסיפור הזה לחסל את בגין, ובאמת כל פרשת אלטלנה, לפי דעתי, זה לחסל את תנועת החירות שבגין הקים, כן. כדי שלא יאיימו פוליטית על בן גוריון. כן. אבל בגין גם חשב שהולכים להרוג אותו אישית. ואז האונייה חזרה ללב ים, ולמחרת הגיע לנמל תל אביב, מתוך מחשבה שלא יצליחו באזור תל אביב לחסל אותו, ואז פחות או יותר העסק יסתדר באופן, נקרא לזה כמו שבגין אומר, באופן ג'נטלמני. רגע, אני אסגור. כן, בוא נסגור.
טוב, אז אני בינתיים, עד שאתה סוגר, מצרף את יעקב אברהמי, לוחם אצל לשעבר. שלום לך, בוקר טוב. שלום, מדבר יעקב אברהמי. כן, אתה שומע את התיאור, ואתה איפה היית ברגעים האלה של מה שמתואר כאן? אני במקרה הייתי בחוף, אבל הגעתי מיבנה, היינו אחרי כיבוש יבנה. אוקיי. ואני עם הכיתה שלי, היה איתי גם רענן לוריה, כתב צייר קריקטורות והעיתונאי, הוא היה צייר של הכיתה שלי, ואנחנו הגענו כדי שאנחנו נתחייל בתל אביב, והגענו לתל אביב, לקריית מאיר שם, ואמרו שהיום אין גיוס, כי הגיעה אונייה. הלכנו לשפת הים, שם ראינו את האונייה, ואחד המפקדים הבכירים שביקש ממני להצטרף אליו, כי אנחנו צריכים להגיע לעזרת האונייה. אסף 15 מפקדים, ביניהם גם את רענן לוריה, נסענו לבית ספר אליאנס בשבזי, לקחנו רובים אנגלים, וחזרנו לשפת הים ברחוב בן יהודה, אלנבי בן יהודה, פרצנו מחסום של ההגנה, זה היה חבל עם חייל עם סטן, הוא ירה באוויר, אנחנו פרצנו את החבל, הגענו לרחוב שלום הלחם, פנינו שמאלה, גם שם היה חייל עם חבל ששמר, ופרצנו את המחסום, פנינו לרחוב הירקון ימינה, והגענו עד כיכר לונדון. בכיכר לונדון ראינו לפנינו מול מלון דן שהיו קרבות בין חיילי אצל והגנה, והיו שם קורבנות. נעצרנו שם במדרגות של קפה פילץ, והמפקד אמר לנו לא לזוז, להישאר במדרגות. 4.5 שעות ישבנו שם, נעצרנו וצפינו על כל המתרחש. תגיד, אני שואל אותך, אפילו לא זזתי. אפילו לא זזת. היה ברור שזה, אני שואל רגע את אורי מילשטיין באופן, היה ברור שזה ילך בסוף להוראה של בן גוריון לפתוח באש ולקרב עקוב מדם כזה נורא? בהחלט. רגע. אני צפיתי את זה וראיתי את זה. רגע, יעקב, יעקב, אני רוצה להגיד משהו. שלום יעקב, מדבר אורי. כן, שלום. הבעיה הייתה שבן גוריון קיבל מידע שהאצל רוצים לעורר מרד ולגייס את התימנים מכרם התימנים שהם היו אוהדי אצל, לפחות חשבו שהם אוהדי אצל, לגייס אותם, וזה מה שדיווחו לבן גוריון. והדיווח הזה גרם לבן גוריון להחליט שאם ככה הוא צריך לתת הוראה להפגיז את האונייה ולפוצץ אותה ובזה לגמור את העניין, וכמובן את אנשי אצל לראות בהם הם יורים, ואם לא לאסור אותם. כן יעקב, מה, אז באמת כן. מה עשיתם כשפוצצו את האונייה? רגע אחד, זה 4 שעות אני עמדתי שם וצפיתי במה שמתרחש. בוא נתקדם לרגע של הפיצוץ של כן, האונייה. כן, אבל כשבגין קרא כל הזמן לחוף, לחיילים, יהודים, אל תראו בנו, קחו את האונייה עם הנשק, תנו לנו את החיים, וירו והמשיכו לראות. והעוזרים שלו והאנשים באונייה התנגדו ורצו לראות, והוא אמר רק לא מלחמת אחים, רק לא מלחמת אחים, ועצר אותם. אתה שומע את זה במאוזניך? ברמקולים, כן, היה שם רמקול שכל הזמן שמענו את זה. את בגין קורא לא לראות. שמענו באופן ברור ברמקול. בגין כל הזמן היה ברמקול ודיבר, ושמענו את האנשים סביבו משוחחים איתו וקוראים לו, וירו וירו כל הזמן ולא שאו לבקשות שלו. יעקב, וזה שבגין היה על האונייה, זה דווקא היה באוכלו, הוא לא ידע שעורבים לו ורוצים לחסר יעקב, אותו. יעקב, כיוון שהזמן קצר, בוא נתקדם למה אתה עשית, איך אתה השתתפת כדי להציל את בגין ואת חבריו. אני ראיתי שמפגיזים את האונייה, והפגזים פגעו מסביב, ובערך הפגז השביעי חדר לאונייה מלמעלה מהפתח העליון. מיד שמעו פגזים, שמעו פיצוצים ועשן, והייתה בעלה גדולה, ומצד שני המשיכו לראות על האונייה מצד צפון. אנחנו קפצנו לחוף,
פרצנו את המחסנים של המצילים, הוצאנו חסקות, אני הייתי מאומן בחסקות, כי אני התאמנתי באגרוף בחוף אצל המצילים, ונתנו לי חסקות לשוט בים, והוצאתי חסקה ראשונה, הגעתי לאונייה, ראיתי את בגין מחזיק, עומד עם הגב, מחזיק את המעקה, וקורא לאנשים, אני לא יורד, אני אחרון. וואו. היה שם יוסקה נחמיאס, ושולה סלונים ובן זוגה ראיתי, מחזיקים, משחררים את ידיו מהמעקה, וזורקים אותו למים. הוא הגיע, אני הייתי הראשון, הוא הושיט לי את הידיים כדי שאני אסוף אותו, אבל ראיתי שתי חסקות, שני חרטומים של חסקות, מימין ומשמאל, ואנשים קוראים, אני, והפריעו. כולם רצו להציל את בגין. הם רצו להציל את בגין, כי זה הכבוד. ואיך זה נגמר? כי באמת נגמר לנו הזמן, למרות שהסיפור באמת סופר מרתק. לך איתנו לסוף. אני קראתי להם, אתם רוצים את בגין, אתם רוצים אותו, קחו אותו, יש אנשים בעומק. ואני הלכתי את החסקה, והלכתי להציל אנשים בעומק, וראיתי אותו שמסתובב אחריי, רואה אותי, ועולה לחסקה שם. אחרי זה אני חזרתי, אחרי פעם שנייה שהצלתי, קראו ברמקול, קראו אנשים מהמפקדים שם לברוח, לברוח, כי האונייה מתפוצצת, יש 20 טון TNT, פגזים וכדורים, והכל שם התפוצץ, כולם ברחו ונסו בבעלה. אני המשכתי עוד כמה פעמים לעומק וחילצתי אנשים. טוב, אנחנו נסתפק על דברים האלה. יעקב אברהמי, לוחם אצל לשעבר, עם התיאור המדהים הזה, תודה לך. בבקשה. סגור לי את פרשת, אתה עושה ככה עם העיניים כמעט, כי זה תיאור די מדהים. לא רק מדהים, אלא לפי דעתי זה לא התפרסם אף פעם. לא התפרסם? מה שהוא סיפר לא התפרסם. מה לא ידעת מזה? קודם כל ידעתי, כי איתו דיברתי, הרי הצעתי לבוא. אבל הסיפור שלו, איך הוא הגיע לשם וחילץ את בגין, ובגין קפץ, והאירוע הנקודתי חשוב מאוד. אחר כל, בגין לא רק המפקד אצל, היה גם ראש ממשלה, וזה דבר חשוב לדעת איך הדברים. הוא מסרב לרדת ואומר, אני אחרון יורד מכאן, זה מדהים. מסרב לרדת ואומר, אל תראו, אל תראו. זה דברים מעניינים מאוד לפי דעתי. איך זה נגמר בסוף בחצי דקה? נגמר בסוף שבגין מצא מסתור, אבל אנשים שלא מסו מסתור באו ואסרו אותם, ואפילו הייתה יחידה שהלכה למצודת זאב, אז התחילו להקים את מה שהיום מצודת זאב ברחוב המלך ג'ורג', והייתה יחידה שנתנו לה פקודה לראות בפייטים לתוך המצודה, כי היו אנשי אצל שהתחבו שם כדי להרוג אותם, והיו כאלה שסרבו, ואלה שסרבו עשו להם אחר כך משפט. זאת אומרת, פחות או יותר נהגו כלפיהם ביד קשה, ולפי דעתי, או מתוך זה שפחדו שאכן יש מרד, או רצו לעורר את הרושם שיש מרד, כן. כדי שמפלגת חירות היא המפלגה שהמנהיגי המורדים, שידעו שהם לא דמוקרטים ולא מורדים, ובאמת בן גוריון אחרי זה בפוליטיקה הישראלית, היה איזה מין סיסמה, בלי מקי ובלי חירות, זאת אומרת, הם לא לגיטימיים. לך אין ספק שניסו לחסל את בגין? לא, זה אני לא אמרתי, לא? אני לא יודע אם אישית ניסו. מה שאני יודע שבגין חשב שניסו לחסל אותו. ומניין ההרוגים בקרבות האלה, בירי בין האחים, 16? נדמה לי 16 או 17 מצד אחד וחמישה מצד שני. חלק מהנשק והתחמושת כן הגיע לידי הרוב לא הגיע. חלק הורידו את בכפר ויטקין, כן. וזה כמובן לצה"ל לקח אותו. זה היה קריטי להמשך המלחמה? ההספקה הזאת או שזה היה טיפה בים? זה לא טיפה בים. זה בהחלט יכול היה לעזור. אוקיי. בהחלט יכול לעזור. מרתק. אנחנו כאן במשדר מיוחד, יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל. שמענו כאן סיפור באמת סופר מרתק ממלחמת העצמאות. בעדיבותך, אתה הצעת לדבר עם יעקב אברהמי, שמתאר איך הוא ממש עומד מול בגין, או יותר נכון, שוחה מול בגין. הולכים הלאה למבצע קדש, מלחמת סיני. זו הייתה מלחמה שבעצם לא אנחנו יזמנו אותה, נכון? ועוד איך אנחנו יזמנו. כן, אנחנו. אנחנו גם יזמנו וגם גררנו את צרפת ואנגליה לזה. זה לא הפוך כמו ש... זה קונספירציה, מלחמת מבצע קדש. וזה גם מלחמת יש ברירה. תמיד באים ואומרים, צריך רק מלחמת אין ברירה, והימין הולך ליש ברירה, כמו לבנון הראשונה. זאת המלחמה הראשונה, נגיד במרכאות של השמאל, זאת אומרת, בן גוריון, נניח שמאל, של יש ברירה. ומה שהיה,
שמצרים קנתה נשק מהגוש המזרחי, משכיה, רוסיה וכו', ואנחנו פחדנו שהם יקלטו את הנשק, לא תהיה לנו תשובה, והם אז יכולים לאיים עלינו, להרוס אותנו וכו'. ובעצם אנחנו חיפשנו דרך איך לפגוע בנשק ובצבא, וכאילו לדחות את המלחמה. זה מין התקפה מונעת, נקרא לזה כך, או התקפה מקדימה. אבל בן גוריון פחד לעשות את זה לבד, כי הלקח שלו מלחמת העצמאות, שאם אתה הולך לבד, בלי שיש לך עזרה של מעצמות, נגיד, תעשה מלחמה, פתאום ייגמר לך נשק, לא תקבל הספקה, כי בעצמאות היה גם אמברגו. ובן גוריון רצה שיהיו לנו בני ברית. ושמעון פרס עם משה דיין הצליחו למשוך את הצרפתים והאנגלים אחרי שהמצרים הלאימו את תעלת סואץ, והם עדיין, הצרפתים והאנגלים, רצו להחזיר את תעלת סואץ לשלטונם. מה, זה לא היה אינסנטיב מספיק בשביל הצרפתים והאנגלים לפתוח במלחמה או לרצות להיות שותפים במלחמה, כל העניין של ההלאמה? קודם כל, האנגלים הסיסו עד הרגע האחרון ולא היה בטוח שהם השתלבו. ב', אפילו בן גוריון חשש שלמרות שהיה איתם הסכם, אנחנו נתחיל במלחמה והם לא הצטרפו. ואז עשו את זה כאילו זה פעולת גמול ולא מלחמה ממש. ורק אם הם הצטרפו, זאת תהיה מלחמה ממש. בקיצור, זאת יוזמה שלנו, קודם כל. עכשיו, כל הסיפור היה שאנחנו מצניחים צנחנים מערב לצומת המיתלה, שזה משהו כמו 30 קילומטר מתעלת סואץ, ואז הצרפתים והאנגלים מתערבים כדי למנוע מהמלחמה או מהחיכוכים בין ישראל למצרים לסתום את השייט בתעלת סואץ. זאת אומרת, זה כאילו צריך אותה עילה. הצנחנים לא היו צריכים להילחם שם, ולמעשה אף אחד לא צריך להילחם. למה? בגלל שאחרי שהצרפתים והאנגלים התערבו, אז לא יהיה למצרים שום אפשרות, והם ייכנעו. בכל אופן, לא תהיה מלחמה. המחשבה הכללית שלא תהיה מלחמה, בוודאי שהצנחנים לא ילחמו, אבל זה יתפתח אחרת. תן לי ככה את התקציר. תנסה לתקצר לי את המלחמה הזאת לזמן כמעט בלתי אפשרי של דקה. אז מתחילה בעצם המלחמה. ההתקדשות היא בעיקר בינינו לבינם בשלב הראשון, ואז מצטרפים הצרפתים והאנגלים. תוך כמה זמן מכריעים את המלחמה הזאת? מתי ברור שניצחנו? תראה, גם המילה ניצחון היא פה לא בדיוק מילה נכונה. זה נמשך 8 ימים בכל זאת. לא, זה נמשך 5 ימים. אבל זה נמשך 5. זה כאילו מלחמת 5 הימים, ואחר כך מלחמת 6 הימים. מה שקרה שאנחנו תקפנו באזור הגבול, שם באזור ניצנה, וזה לא כל כך הלך. קודם כל זה לא כל כך הלך. ואז יש פה הפרת פקודה. יש פה הפרת פקודה של אלוף הפיקוד, אלוף הפיקוד אסף שמחוני. אסף שמחוני, שאחר כך הוא נהרג גם כן בנסיבות שאפשר לדבר מפוקפקות מאוד. בכל אופן, אלוף שמחוני, א', מדיח את המפקד, מדיח את אלוף הפיקוד, מפקד האוגדה, לוקח על עצמו את הפיקוד, ומפעיל בניגוד להוראות של משה דיין, הרמטכ"ל, מפעיל את חטיבה 7 של השריון עם אורי בנרי, וחטיבה 7 היא זאת שפורצת לאום כתף ולאבו הגלה, אותו מתחם שאריק שרון בששת הימים. למעשה אפשר לומר שהתוצאה הגדולה מבחינה צבאית של מבצע קדש, שעד מבצע קדש צהל היה הצבא של חיל רגלים, וממבצע קדש גילו את השריון, כמובן היו כאלה שהבינו, אבל דיין לפחות חשב שהכל מבוסס על חיר, ואז התחיל להיות הצבא המשוריין. ובמקביל יש פרשת המיתלה, שהם לא צנחו ממערב למיתלה, אלא ממזרח למיתלה, כי הייתה איזה טעות, ראו שם עקבות, חשבו שצבא, ואז כעבור 24 שעות, אריק שרון מצטרף אל הגדוד, גדוד 890 של רפול, ואז אריק שרון מבקש לא להישאר איפה שהם היו במקום שנקרא מצבת פארקר, אלא להתקדם מערבה ולתפוס עמדות על המיתלה, כי יכול להיות שהמצרים ייסוגו עם הטנקים שלהם לכיוון מצרים דרך המיתלה וידרסו את הצנחנים. משה דיין לא מאשר לו, לא מאשר פעם אחת, לא מאשר פעם שנייה. ואז כשארי כל הזמן לוחץ ולוחץ, הוא שולח את רחבעם זאבי המכונה גנדי, שהיה ראש מטה פיקוד דרום. וגנדי מגיע במטוס קל, ונותן לאריק אישור ללכת למיתלה. יש ויכוח גדול. יש טענה שגנדי נתן לאריק אישור ללכת עם סיור קטן, ואריק הלך עם סיור גדול.
כל העניין הזה של קטן או גדול לא משנה בכלל. כי הקרב, אם אתה רוצה במשפט אחד לומר על קרב המיתלה המפורסם, זה ששני זחלמים נכנסו למלכודת. גדוד 50 נכנס לחלץ. גדוד 50 נכנס למלכודת, חטיבה 202, מה שהיום 35, 202. חטיבה 202 הלכה לחלץ. חטיבה 202 נלחמה ו... הרגו את כל המפקדים, את כל המצרים שהיו שם כ-200 איש, ולנו נהרגו 36. וזה היה אולי מבחינה קרבית ממשית, הקרב היחיד במבצע קדש הוא בכלל קרב מיותר ולא מתוכנן. ברור. ומי שהיה שם הוא דן זיו, נכון? צנחן שנלחם במבצע קדש בקרב על המיתלה וגם קיבל עוד קבורה. שלום לך דן. שלום וברכה. אתה שומע את התיאור הזה של אורי וזה מחזיר אותך לימים ההם, אה? וזיכרונות שלא עוזבים אותי. קודם כל, בוא נצמד לעובדות. אורי, אני הספקתי לשמוע 2-3 דקות, אז קודם כל, לנו היו שם 42 הרוגים, לא 36. לא, 42 בכלל, 36 בקרב עצמו. כן. ולמצרים היו מעבר, ממה שספרו, מעבר ל-350 הרוגים שם. זה מה שספרו. ובפועל היו שם כשני גדודים מצרים. עכשיו, יש לכם שאלות נוספות או שאתם רוצים... אני רוצה שתתאר לי את הרגע ככה בשלוש דקות שיש לנו של הקרב שבעקבותיו זכית באות הגבורה. אחרי שיהודה קנדור הסתבר שלא מסוגל לבצע את המשימה, באים אליי דודי ורפול ואומרים עכשיו תורך, אבל במקום בג'יפ, כך זחלם, כך ארבע חבר'ה, יש לך 5 משימות שפירטתי לכם אותם קודם. כן. יפה. ואז אתה לוקח זחלם? לוקח את הזחלם, לוקח את יוסי פורט שהיה אצלי ממקף, לוקח את יגאל מינצר, זיכרונו לברכה, לוקח את אורי ברנשטיין, ולוקח עוד בחור ששכחתי אתמו. כפי שהם אמרו לי, קח איתך 4 חבר'ה. ועם הנהג אנחנו 6, ואנחנו נוסעים. ואני רואה מאות מצרים, גם על הכביש, גם משני הצדדים בעמדות, וכולם יורים עליך. וואו. בכל אופן, היה לנו ניסיון בפעולות התגמול, אבל אש כזאת, אני מודיע לכם, בחיים לא ירו עליי. מכל כיוון, מכל עבר. כן. ומה אתם עושים? אין לך אפילו עצים להסתתר, אפילו מהשמש אין לך שם. אז איך מתמודדים? איך מתמודדים עם כזה ירי? איך בכל זאת יוצאים מזה? אז זה מה שאני בא לספר לך. יש משימות, המשימות חייבים לבצע. קודם כל מתגברים על הפחד, שנית מבצעים את המשימה, והדבר הכי חשוב, מה שחינכו אותנו בצנחנים, תחשוב תמיד במה אתה יכול לסייע לכוחות, ליחידה שאתה שייך אליה, בביצוע המשימה. אבל תאר לי, יורים עליכם, מה אתם עושים? תתאר לי מה היה. ממשיכים, יש משימות, אני ממשיך לנסוע. קודם כל אני מזהה פחות או יותר איפה המצרים ישנם, יש שם מאות מצרים, אז זה משימה מספר אחד. שנית, אני רואה ג'יפ שלנו ונהג, הרוג, יושב על ההגה, ערכתי שזה יהודה קנדרור. משימה מספר 2. עכשיו המשימה מספר 3 שלי זה להגיע לכוח של מוטה, לראות מה קורה שם. ואני ממשיך לנסוע ועובר את כל השטח הזה, את כל הקילומטר הזה, אתה שומע. שאחר כך הסתבר שזה היו שני גדודים מצרים שישבו שם, כולם יורים עליך, אבל הם לא פגעו באף אחד מאיתנו. לא היה לנו שום נפגע ושום פצוע, היינו 6 בתוך הזחלם. אני מגיע לכוח של מוטה. זה אחרי שסובבתי את הזחלם, למה? כי הדבר מכל 5 המשימות האלה, הדבר החשוב ביותר היה לחזור לדודי ורפול ולדווח להם את המצב. אני רואה את מוטה מרחק של איזה 200 מטר, לא באזור של הקרב, במעגל חיילים סביבו. למרות שהייתי ילד צעיר בן 20, הבנתי מיד שהוא לא תחת לחץ, שאף אחד לא יורה עליו. אם היו יורים עליו, לא הייתי רואה אותו יושב באמצע מעגל של חיילים. דן זיו. תודה רבה.
צנחן במבצע קדש שנלחם בקרב המיתלה וקיבל עוד גבורה. אורי, תשמע, מלחמת ששת הימים זו המלחמה שלדעתי דובר בה הכי הרבה, נעשתה לה גלוריפיקציה כנראה בצדק לאורך השנים, ואני חושב שכמעט ואין פרט שאנחנו לא יודעים, ואתה יכול להפתיע אותי ולהגיד לי שיש משהו שאנחנו לא יודעים על המלחמה הזאת? יש הרבה דברים שלא יודעים. קודם כל, מלחמת ששת הימים, אפשר להגיד, נמשכה רק 20 דקות. 20 דקות? 20 דקות. וה-20 הדקות האלה היו כשלא גילו את המטוסים שהגיעו עד שדות התעופה, והמטוסים הצליחו בחלק הראשון של המשימה, ואז אותו בן אדם שהוא היה מפקד הלוחמה האלקטרונית בחיל האוויר, יוסקה נאור, קם ואמר, המלחמה נגמרה, ניצחנו. וגם אחרים כך חשבו בחיל האוויר. אחר כך היה ניצול הצלחה, אבל ההכרעה הייתה מיד בתוכנית הזאת של תוכנית מוקד, שהיא סיפור שאין מה להרחיב על את הדיבור. אבל כמובן שזה נמשך 6 ימים, והדבר המפורסם ביותר זה הדבר שאנחנו הגענו בסופו של דבר לכותל, ואיחדנו את ירושלים. ובפרשת הכותל, בפרשת מי הגיע ראשון או מי הגיע ראשון לעיר העתיקה, מה שמקובל ומה שרוב הציבור יודע, שהצנחנים. ואז מות הגור, מחת חטיבה 55, ידוע שהוא אמר, ההר הבית בידינו. מה שמתברר, כבר אחרי 6 הימים, שהיו כל מיני דיבורים, שמה פתאום? לפני שהצנחנים נכנסו לעיר העתיקה, כבר אנשי חטיבת ירושלים, גדוד 163, אמנם לא משער העריות, אלא משער האשפות, ויש כאלה שחושבים שהעריות זה מכובד, והאשפות זה אשפה, זה לא מכובד. אבל בפועל, השאלה מי נכנס ראשון לעיר העתיקה, ומי יכול היה להגיע לכותל, או מי הגיע לכותל, היא שאלה שלא נפטרה, ואיתנו נמצא מפקד, יקי רשף. יקי רשף, יקי שלום. שלום וברכה. אתה היית מ"פ פלוגה א'. נכון. ותשמע, כיוון שהזמן קצר ואי אפשר להיכנס לכל המלחמה ולכל הפעולות של הפלוגה, בוא תיתן לנו בזמן הקצר שיש לנו את הסיפור של הכניסה לשער האשפות עד 50 מטר מהכותל, ומה היה גם לוח הזמנים, גם הפקודות וגם מה קרה איתכם. ומי היה שם כשהגעתם? אוקיי, אז ככה, בשביל ליוני, יום רביעי, בסביבות השעה 9:30, לסיום קבוצות הפקודות שהיה לנו בהר ציון, ניתנה פקודה לשתי הפלוגות, א' בפיקודי וד' בפיקודו של אלי קדר, לפרוץ ולכבוש את עמדות הירדנים בהר ציון, ולהמשיך לשער האשפות לאור החומות. להיכנס דרך שער האשפות ולהיכנס ולכבוש את הרובע היהודי ולהגיע לכותל. עמדות הירדנים בהר ציון היו ריקות. הם נסוגו במהלך הלילה כשקיבלו פלוגת נסיגה. שני הפלוגות, פלוגה ד' פיקוד אלי קדר ופלוגה א' פיקודי, רצנו לאור החומות, ללא התנגדות, עם משולים מעטים בדרך, ונכנסנו דרך שער האשפות שהיה פתוח בחלקו. באיזה שעה נכנסתם? ב9:30. 9:30 בבוקר. כשמות הגור, מות הגור את הר הבית בידינו זה 10:15 בערך. מתי? 10:15. ב10:15, בדיוק, כשאנחנו נכנענו שער האשפות, מות הגור עוד היה באוגוסטה ויקטוריה, וזה הסיפור המרכזי. בכל אופן, פלוגה ד' נכנסה דרך שער האשפות, ופנתה שמאלה, מערבה, לעבר מרכז הרובע. הפלוגה שלי, פלוגה א', רצה לעבר שכונת המוגרבים, ולעבר הכותל. את הפלוגה הובילה כיתת אחות. כשראשוני חיילי הפלוגה הגיעו לשכונת המוגרבים, במרחק של חצי דקה מהכותל, במרחק של בין 50 ל-70 מטר, נפתחה עלינו אש חזקה, אש חזקה מצד מערב, מהבתים הגבוהים של הרוב היהודי. עד היום אני זוכר את שריקות הכדורים ואת הנתזים שעפו מהקירות. הפלוגה תפסה מחסות בשני צידי הדרך והשיבה אש חזקה ומדויקת לעבר מקורות הירי. במקום הייתה מהומה גדולה, חילופי האש העזים האלה נמשכו כ-10 דקות. לאחר 10 דקות, לאחר שהתרנו את מקורות הירי ושיטטנו אותם, ארגנתי מיד את הפלוגה לתנועה מהירה לעבר הכותל, דרך שכונת המוגרבים. כשהתחלתי לנוע עם הפלוגה במרחק של 50-70 מטר מהכותל, בדבר של נגיעת יד מהכותל, אני מקבל פתאום בקשר הוראה חד משמעית מהמגד. יקי, אתה עוצר במקום. למה? הוא חזר כמה פעמים
כן, בתוף הנקודה הזאת. אני הייתי באלם, הוא בולם אותי כשאני מרחק מגיעה מהכותל, היה רגע מאוד מביך, ועד היום אני זוכר את הרעד שעבר בי, ואמרתי לעצמי שאני לא מחמיץ את ההזדמנות ואני רץ לכותל. ואז קיבלתי מהמג"ד הוראה נוספת שבה הוא אומר לי, שייתכן שהצנחנים נמצאים באזור הכותל, ובהחלט אנו יכולים לראות אחד בשני. כאן עצרתי במקום, והייתי באלם, בסופו של דבר עברתי לעצמי, גם להפר פקודה וגם לגרום לחילופי אש ויותר מדי עבורי. עצרתי במקום, חפוי ראש, וחיכינו לבאות. אני חיכיתי שם קרוב לשעה עד שהצנחנים הגיעו. ראשוני הצנחנים חברו איתנו לאחר שעה, יכולנו להגיע לכותל ראשונים, לחבק את הכותל, להתפלל שם. זאת הייתה החמצה גדולה של הפלוגה, של הגדוד, של החטיבה. יכולנו לזכות בכל התהילה שכל כך היא מגיעה לחיילי החטיבה, ולמה? כי כל השנים, מאז מלחמת השחרור, החטיבה שישבה לאורך הקו העירוני, בבתי פאגי, במנזר נוטרדם, ראו את הר ציון מנגד, במשאת נפשם, הייתה להגיע לכותל. כל התהילה הזאת כל כך הגיעה, כל כך הגיעה לחטיבה. זה היה יכול להיות פרק חשוב במורשת החטיבה שלנו לדורות. אורי, מבחינתך, מבחינת... רק מילה אחת, כן. איך אני מגדיר את זה? כן. תנגו לחטיבה את התהילה והזכות להיות ראשונים בכותל. וואו, מה, כבר אז היו קרבות על קרדיט, אורי? תמיד יש קרבות על קרדיט. ומה, עצרו אותם כדי שהצנחנים... מי הגיע לאילת ראשון? הם מקבלים פקודה לעמוד 50 מטר מהכותל כדי שהצנחנים יהיו אלה שיכנסו ויגעו ראשונים בקיר? זה יותר חמור. קצין האגם של חטיבה 16 הירושלמית התקשר לקצין האגם של הפיקוד אריק רגב. קצין האגם של ירושלים זה עמוס נאמן. וביקש ממנו לתת להם לעבור, ואז אריק רגב אמר לו, בשום אופן לא, משום שהרב הראשי של צהל, הרב גורן, ואלוף הפיקוד זוזי נרקיס, ועוד כל מיני בכירים יגיעו עם הצנחנים. במילים אחרות, תכננו אז כבר את המיתוס. את התמונה הזאת שכולנו זוכרים ויודעים ומכירים היטב. זה הכל מתוכנן. וואו, תמונת הניצחון, כבר בשנת 67 ידעו לתכנן תמונת ניצחון. זה דבר מדהים. תודה, הרבה יותר טוב תכננו תמונת ניצחון משאת הקרבות עצמם. ותשמע, ואצל יקי זה עד היום מורגש כמועצה גדול? רק אצלו, יש רבים מחטיבת ירושלים שעד היום הם, אפשר להגיד, אין להם שקט בגלל הדבר הזה. יקי, ובכל זאת, בשעה הזאת שאתם ממתינים לצנחנים, קח אותי רגע לרגש, אתה עומד שם, אתה מסתכל על הקיר, אתה מול הכותל, מרחק נגיע. רגע, אבל שנייה אחת, כשאנחנו היינו שם, באמת, בכניסה, בתוך שער האשפורט, הצנחנים עוד היו באוגוסטו ויקטוריה, הם עוד לא התחילו לנוע. כן, ברור. זה מה שמשגע אותנו. אבל רגע, עזוב את השיגעון שנייה, זה ברור לגמרי, ואני חושב שגם זה כאן, השיחה הזאת גם מתקנת אולי איזשהו עוול, כי אני חושב שכמוני, הרבה מאוד אנשים לא ידעו את הדיוק הזה, הדיוק ההיסטורי, וטוב שדיברנו על זה, ובכל זאת דבר איתי על התרגשות. הייתה התרגשות ענקית, או שאתה עוד כל הזמן מחפש בחלונות אם יפתחו אש מעוד איזשהו מערב? לא, לא, ברגע שהצנחנים חברו אלינו אחרי שעה, כמובן היו חופקים, אז לא הבנו כל כך את ההשלכות. אני חשבתי שזה נכון, לא ידעתי את כל הסיפור שמספרים כעת, שגיליתי אותו רק לאחר מספר שנים. חיבקנו אחד את השני, ומיד רצנו לכותל, ואיך אומרים, חגגנו עם כל עם ישראל את ההגעה לכותל. מה, תאר לי את הרגע שאתה נוגע בקיר. רגע, צריך להדגיש משהו, צריך להדגיש שהצנחנים לא הגיעו לכותל בהתחלה, הם הגיעו להר הבית, ואז אחרי זה הם ירדו לכותל. נכון, הם עשו את כל הטקס על הר הבית שם, שם זמוש, מפה הפלוגה, הוא שניף את הדגל שם עם סטמפל. מדהים. ורק לאחר שהם חגגו שם, הם ירדו לשם. מה זה, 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 זה הסיפור, אני שוב פעם חוזר מדגיש, איך גנבו לחטיבה את התהילה והזכות להיות ראשונים, כל כך הגיעה הזכות הזאת לאנשי החטיבה שלנו, שמשנים ראו מנגד את הר הבית, וחבל חבל. תגיד, בכית? אני התרגשתי, לא, אז התרגשתי להגיע לכותל ודאי, אני כילד, אני דור שלישי בירושלים, כילד הייתי עם סבי בכותל, וכשחזרתי לכותל, איך אפשר לא להתרגש, אתה עומד מול ה... קיר הענק הזה שכל ההיסטוריה היהודית מתמקדת בו. כן, בטח התרגשתי. יפה, יקי רשף, מפי פלוגה א' בחטיבת ירושלים, שפרצה לפני כולם, אל תוך מתחם הכותל. גדוד 63, תדגיש. גדוד 63, תודה שהיית איתנו. 163, נכון, גדוד 163. תודה. תודה רבה לכם. סיפור מדהים. מה? אתה מספר לי? אני עד עכשיו מופתע מהעוצמה של קרבות הקרדיט. כלומר, פוליטיקאים זה שהם ציניים ורוצים את התמונה וזה ידענו. אבל שהגנרלים נלחמים על הרגע, נכון.
של הצילום המשותף, ואתה מספר לי שב-12 בצהריים מגיע המסוק של רבין. כן. אל תוך המתחם. לא, הוא מגיע ל... תתקרב למיקרופון. לא, רבין מגיע ל... עם מסוק לדיר יסין, זאת אומרת, יסין. באזור דיר יסין, ומשם לוקחים אותו ל... לעיר העתיקה. והצילום המפורסם. טוב, בשעה הבאה, מה? שעה שנייה, אנחנו מתחילים במלחמת יום הכיפורים, סיימנו את השעה הראשונה במלחמת ששת הימים, גילינו שהצנחנים לא היו הראשונים שהגיעו לכותל. יום הכיפורים, מה לא נאמר גם על המלחמה הזאת? בתודעה נחרט לנו שניצחנו בסופו של דבר אחרי מלחמה מאוד מאוד קשה, שהתחלנו בה בנחיתות, גם מבצעית, גם מודיעינית. איך אתה רואה את זה כהיסטוריון צבאי? קודם כל, צריך לדבר על המושג ניצחון. אני לא חושב, בעיניי לא ניצחנו. כי אם אתה מדבר על ניצחון, אז בניצחון זאת אומרת, השגנו את המטרה או השגנו את המשימה. המטרה שלנו הייתה להחזיק בסיני, ומשה דיין אמר שעדיף מלחמה על שער המשך. בסופו של דבר המצרים, בעקבות מלחמת יום הכיפורים, קיבלו את כל סיני ואת כל שער המשך. זאת אומרת שלא ניצחנו. השאלה היא לגבי מלחמת יום הכיפורים, הרבה יותר מורכבת. כן, אבל האופציה של להפסיד חלילה הייתה שבעצם הכל כאן הולך לסוג של סיום. כלומר, המטרה הייתה גם במלחמה הזאת לחסל את ישראל. במובן הזה, הבלימה אולי היא סוג של ניצחון, לא? לא. המטרה של המצרים היום ידוע, המטרה, תראה, המטרה של הערבים אולי, נניח רגע שלא תהיה מדינת ישראל, גם זה לא בטוח. כי יכול להיות למשל שללא ישראל גם לא תהיה ירדן. אז לירדן יש מטרה שתהיה מדינת ישראל. נכון להיום, סעודיה למשל, במאבק שלה נגד איראן, יש לה בהחלט מטרה שתהיה ישראל שתעזור לסעודיה. כך שגם פה השאלה היא לא הסיסמאות, אלא באמת מה התוכן האמיתי של המציאות. אבל אם אנחנו מדברים על מלחמת יום הכיפורים, אז קודם כל במלחמת יום הכיפורים אמנם לא הפסדנו את המדינה, אבל הפסדנו את הביטחון העצמי שלנו. ואחרי מלחמת יום הכיפורים אפשר להגיד חלק גדול של הציבור מוותר על המטרות הלאומיות. המטרה הלאומית אחרי מלחמת ששת הימים הייתה שלא תקום מדינה פלסטינאית. כולנו יודעים שחלק גדול מהישראלים היום הם בעד הקמת מדינה פלסטינאית. לא חשוב עכשיו אם זה 50% או 40%. אבל בוא נניח שאחרי ששת הימים היה 10%, נקרא לזה, של הגרעין הקשה, מה שבמרכאות נקרא השמאלני. היום זה לא 10%, היום אתה יכול להגיד שזה 40%, אולי 35%. ואתה תולה את זה באובדן הביטחון בעקבות המלחמה והאופן שבו היא נועלה? כן, עכשיו, כמובן שהיו דברים גם לפני זה, כמו מלחמת ההתשה שנועל הגרוע, אבל לא הייתה לה השפעה כל כך עמוקה. באה מלחמת יום הכיפורים והראתה לרבים בציבור, שצהל לא יכול לגבות מטרות לאומיות. אז מה צריך לעשות? תודה מה, אני לוקח את זה קדימה, ואני רגע שם את מלחמת יום הכיפורים בסוג של הולד. מה צריך לעשות כדי לחזור לנצח? איפה אתה רואה את, את השינוי שצריך לבוא? כי אני חושב שמאז באמת קרה משהו גם בתפיסה, וגם באמונה, וגם לאורך השנים בקרבות. כלומר, כל הזמן מדברים כאן על כך שלא הכרנו אפילו מבצעים לא נכון, גדולים מדי. נכון. מה צריך לעשות כדי לחזור לנצח? הנקודה מתחילה בבן גוריון. לפני מלחמת העצמאות, בן גוריון לא טיפל בנושאים ביטחוניים, ונכנס לנושאים הביטחוניים רק חצי שנה לפני המלחמה, והגיע למסקנה שהארגון ההגנה איננו צבא, ואיננו מתאים למלחמה, ורצה להקים צבא סדיר. אבל בוא נדבר על ימינו, בתפיסה. רגע, אני כבר עכשיו הדבר הבא. והוא ניסה להקים צבא סדיר, אבל מה הוא לא הבין? שהמלחמה תתפתח מיד, והוא חשב שכעבור שנתיים. נגמרה מלחמת העצמאות, והטעות הגדולה של בן גוריון, שהוא לא הקים צבא מקצועי באיכות גבוהה, אלא הוא השאיר את ארגון ההגנה. וצהל היום זה לא צבא, זה ארגון ההגנה שלפניו הוסיפו את המילה צבא ואחריו לישראל. במילים אחרות, מיליציה. עכשיו, מה הביטוי למיליציה שהצבא הוא לא מקצועי? מה זאת אומרת מקצועי, כמו רופא, שהוא צריך ללמוד 7 שנים ולעשות סטאז' 3 שנים, ואם הוא רוצה להיות מנתח מוח עוד 7 שנים. עכשיו, אם אתה לוקח צבא
שבשביל להיות מגד אתה עובר חצי שנה הכשרה בנגיד פום, ובשביל להיות קצין אתה עובר חצי שנה בבד אחד או שלושה חודשים בבד אחד, שגם זה ברמה נמוכה, זה לא צבא מקצועי. יש היום ויכוח, נגיד כל מיני חבר'ה אומרים הגיע הזמן לעשות צבא מקצועי, זאת אומרת לא לגייס את כל הצעירים אלא רק מי שכמו משטרה, רק מי שרוצה ולשלם כסף. אני חושב שלא מבינים את העניין. הבעיה איננה הצעירים. הצעירים באמת צריכים עד תקופה די ארוכה לגייס את כולם, כי אין לנו יכולת בהתנדבות לצבא מספיק גדול כמו שאנחנו זקוקים. צריך שאנשי הקבע יהיו מקצועיים, ואנשי הקבע לאור ההכשרה שלהם, לאור הביצועים שלהם, לאור ההבנה שלהם, הם לא מקצועיים. עכשיו אם אתה שואל אותי מה צריך לעשות, זה צריך לעשות. צריך עכשיו, את זה אי אפשר לעשות, כי הצבא לא ישתנה את עצמו. הצבא הוא דבר שמרני. מה שצריך לעשות זה לדבר על זה, לשנות את התרבות, להרים את התרבות הביטחונית של ישראל, שאנשים יחשבו צבא, ולא רק יחשבו עמוס עוז או רחל המשוררת עם זה שהיא דודה שלי. זאת אומרת, אנשים חושבים על תיאטרון, חושבים על אוכל, חושבים על אני יודע, נסיעות לחוץ לארץ. הנושא הביטחוני איננו בשיח העמוק הישראלי, אלא כשמגיעים אירועים, מביאים פרשנים, שהפרשנים הם לא מקצועיים, והם פחות או יותר מה שאומרים בעיתון מרחיבים, ומה שקורה זה ההפך. זה פחות או יותר ככה זה מתנהל. כמובן, אחד הדברים שאתה יכול לשאול אותי, אז איך מדינת ישראל לא נהרסת? כי יש לנו בתחומים אחרים יתרונות, והיתרון הגדול ביותר שלנו מול הערבים, זה העליונות הטכנולוגית. ועליונות טכנולוגית לאורך כל ההיסטוריה מנצחת. אבל אם אתה הולך בעליונות טכנולוגית, אבל בניהול צבאי פחות טוב, אתה משלם מחיר גבוה. ואם אתה משלם מחיר גבוה, אז יש מה שאפשר לקרוא מרד בשר התותחים. זאת אומרת, באים אנשים, הביטוי זה ארבע אמהות. באות ארבע אמהות, עושות תנועה, מה אנחנו פריירים? מה פתאום נלחם בלבנון? מה פתאום נלחם ביהודה ושומרון? בשביל שיהיו מוכנים להילחם ביהודה ושומרון, ובשביל שיהיו מוכנים להילחם, נגיד, בעוטף עזה, צריך לשלם מחיר נמוך. בשביל לשלם מחיר נמוך, צריך רמה גבוהה. זה נכון בכלכלה, זה נכון ברפואה, וזה נכון גם בצבא. אבל לתחושתנו, יש אנשי מקצוע שכן עובדים בזה, וכן לומדים את זה, וכן הופכים את הצבא בגרעין שלו לצבא מקצועי. זה השכבה של אותם מפקדים. ואלה שמתחתם, לא? לא. אם אתה לוקח כדוגמה, את אהוד ברק. עכשיו, אהוד ברק, אני מדבר עכשיו אובייקטיבית, בלי להביע דעתי לטוב או לרע, ורואה מה ההכשרה של אהוד ברק. אז תראה, אהוד ברק הוא אדם מוכשר מאוד, ויש לו IQ גבוה מאוד, בהחלט. אבל הבא שלו זה IQ הנמוך. לא יודע. אבל אם אתה לוקח את ההכשרה שלו, עבר קורס קצינים, עבר איך שעבר, מדי פעם הלך לסיירת מטכ"ל כי היו ביצועים. בפום הוא לא היה, במיכל לביטחון לאומי הוא לא היה. כשביקשו ממנו לעבור קורס בכיר אמריקאי, הוא אמר, אני לא רוצה, אני רוצה ללמוד ניתוח מערכות וכיוצא באלה. זאת אומרת, יכול להיות שיש לו הכשרה צבאית שהוא קרא, אני יודע אם הוא קרא או לא קרא או מה קרא, אבל בתחום הזה שנקרא הכשרה צבאית פורמלית, אתה לוקח רמטכ"ל, שהיה ראש ממשלה, שהיה שר ביטחון, ואתה רואה שצהל, הוא הגיע בלי הכשרה צבאית. אריק שרון למשל, אריק שרון לא עבר קורצינים אפילו. הוא לא עבר קורצינים, כל הדבר שהוא עבר זה קורס קמנים. זה כל מה שהיה לו, קורס קמנים. עכשיו, אתה יכול עם קורס קמנים לנהל מדינה, אז נכון שבאנגליה הוא עבר איזה קורס פום אנגלי, אבל צריך רמה הרבה יותר גבוהה, ואת הרמה הרבה יותר גבוהה אין. ואפילו, כי תראה, איפה יש בעולם? איזה מודל היית מאמץ? תשמע, תיקח את ארצות הברית. בארצות הברית, קורצינים בווסט פוינט זה 5 שנים. קורצינים 5 שנים. אתה אומר, אנחנו לא יכולים, כי אצלנו הבסיס הוא, אצלם זה כאילו הם מהנדסים הקצינים, אצלנו ניסיון, הם בעלי ניסיון. אבל ניסיון גרוע לא עוזר לך, ניסיון זה השכל הישר, והשכל הישר זה אדם הפרימיטיבי לפני 20,000 שנה. Okay. אבל בינתיים הכל השתנה. אתה צריך ללמוד, אתה לא יכול לשלוט באמצעי הלחימה הקיימים היום, אם אין לך הכשרה מעמיקה בטכנולוגיה, באסטרטגיה, ביחסים בינלאומיים, בסוציולוגיה, אתה לא יכול לעשות את זה. ולא רק הרצאה פה והרצאה שם. אנחנו ממשיכים כאן במשדר. דוקטור אורי מילשטיין, היסטוריון צבאי, יחד איתי.
בוא נדבר קצת על מלחמת לבנון השנייה. מלחמה לכל דבר, נכון? המלחמה לכל דבר, ומה שהיה קרה במלחמת לבנון השנייה, הוכיחה בדיוק את מה שאמרתי קודם לגבי ההשכלה וההכשרה של אלה שקיבלו את ההחלטות, כי אם אתה בודק גם את ראש הממשלה וגם את שר הביטחון וגם את הרמטכ"ל, אז ראש הממשלה אולמרט, שר הביטחון פרץ, בוודאי לא היה להם איזושהי הכשרה, וברור שאנשים שמקבלים החלטות בנושאים אסטרטגיים וצבאיים, צריך שתהיה להם הכשרה. אבל הרמטכ"ל כן הייתה... הרמטכ"ל היה איש חיל אוויר. ופה הבעיה. פה הבעיה שהתוכנית שלו הייתה שההכרעה תהיה הכרעה אווירית. אבל בפיקוד, ובעיקר באוגדה, גל הירש ואחרים, ובפיקוד, חשבו על הכרעה יבשתית. והדיאלוג האסטרטגי, או הדיאלוג האופרטיבי יותר נכון, בין הרמטכ"ל לבין האוגדה והפיקוד, היה לקוי מאוד. כי הרמטכ"ל, ואז בעצמו, דן חלוץ עצמו אמר באותו זמן ואחרי זה, שלא היה תקשורת, ואנשים, אפשר להגיד, לא היה תקשורת בין המטה הכללי ובין לבין המפקדים בשטח. וטעות הגדולה של נגיד הרמטכ"ל, שכשהתחילו לעשות את הפעולות בשטח, הפעולות בשטח היו פעולות שבעצם מקבלי ההחלטה, שלא היה תאום שם, ולא היה תאום בין המטה הכללי לבין השטח, והיו כל הזמן ביטולים ויסוסים, והעסק הזה בסופו של דבר היה עסק לקוי. אז יש כאלה אומרים, השגנו את המטרה, ובין היתר, אני חוזר, את המטרה אם השגנו או לא, על זה יש ויכוח, אבל בוודאי שהמחיר היה גבוה. כן. תגיד, את קרב בינג'בל חקרת לעומק? אותו ניסיון לייצר תמונת ניצחון שם? תראה, אני לא יכול להגיד שחקרתי לעומק, אבל אני דיברתי לעומק עם גל הירש. וגם עם אחרים, אני לא יכול להגיד שחקרתי לעומק, אז בוא נעשה הבחנה בין התפקוד של החיילים שביניהם היו החיילים, והמפקדים הטקטיים שביניהם היו שתפקדו יוצא מן הכלל וביניהם פחות, ובין התפקוד האופרטיבי, המבצעי, אם בכלל היו זקוקים למבצע הזה, לקרב המסוים הזה, ויש טענות רבות שבתוכנית הכללית, בתוכנית של המלחמה של דן חלוץ, לא היה מקום למין קרב מסוג קרב בינג'בל. יוני שטבון קיבל את איתור הרמטכ"ל וגם כתב ספר על קרב בינג'בל. שלום יוני. שלום, שלום. קח אותנו פנימה אל תוך הקרב, תן לנו תמונת קרב אחת שאתה ככה זוכר יותר מכולן, אולי זאת שבעקבותיה קיבלת את האיתור מהרמטכ"ל. אנחנו נמצאים בערב יום הזיכרון, לדבר על איתורים זה פחות נוח, אבל חד משמעית המתחם של הקרב הוא מתחם של מטע זיתים שסביבו בתים של כמו בעיירה, כמו שנשמע, עיירה בינג'בל, והזיכרון הכי חזק של כולנו שם זה קודם כל שזה אש מכל הכיוונים, מכל הקומות לתוך אותו מתחם של מטע זיתים, התקלות בדווח מאוד מאוד קצר של רימונים ומגע פנים אל פנים חיזבאללה בדווח מאוד מאוד קרוב. המציאות היא שהפיקוד המפקדים, הסמגד, רואי קליין שקופץ על רימון בצעקת שמה ישראל נהרג, הממפה נפצע, הממים שולחים בראש נפצעים, ומי הזיכרון הכי חזק שלי שאני גם מגיע בהמשך לקרב כקמבט הגדוד, זה דווקא לוחמים הצעירים שנה שנתיים בצבא, מפקדי כיתות שמבינים שהמפקדים שלהם נהרגים ונפגעים, והם אלה שהופכים את הקערה על פיה, זאת אומרת תופסים יוזמה פעם אחת לפגוע באויב, זאת אומרת לנצח את הקרב, ופעם שנייה להוציא את החברים בתוך אותו מתחם של שטח נחות. זה אווירת הקרב, זה המציאות, הריחות, האדם, הדברים, זה מציאות של קרב, אבל הייחודיות בקרב הזה שדווקא הלוחמים הצעירים הם אלה שצריכו להניע את המערכה הזאת, את הקרב הזה, סליחה יותר נכון, למציאות של מי קרב שנראה שסיכוי אפסי לצאת ממנו למצב שבו הורגים 40 מחבלים ולנו 8 הרוגים. כן, אבל השאלה היא בסדר, קודם כל, אתה יודע, יש טענה כזאת בכלל על חלק גדול מלחמות ישראל, שהלוחמים הם אלה שמוצאים את הארמונים מהאש, אחרי שהמפקדים היותר בכירים פישלו בתוכנית ובפיקוד הבכיר. אז באמת השאלה היא לגבי קרב בינג'בל, כמו שאתה אפילו לא ראית רק אז, כמו שאתה חושב גם היום, האם היה לו מקום לקרב הזה? צריך להבדיל
בין, בין הסתכלות על כל המלחמת לבנון השנייה, פה אני לובש קצת את הכובע היותר אסטרטגי, פחות עכשיו מהמ"פ שבגולני שנלחם, לעשות הבדל בין המלחמה, תפיסת המלחמה במלחמת לבנון השנייה, לבין הקרבות הטקטיים שהיו, ואני אסביר. זה לא סוד, מלחמת לבנון השנייה לא הייתה ברורה, לא לרמה מדינית ולא לרמה של הפיקוד הבכיר, התכלית האסטרטגית והמטרה של המלחמה הזו. וזה בא לידי ביטוי בעיקר אצלנו בשטח ברובד הטקטי, על ידי פקודות משתנות כל הזמן. קרב בינג'בל במושגים טקטיים היה קרב מוצלח, היה קשה מאוד, קרב מלחמה, לחיזבאללה, לכוח של חיזבאללה במתחם, נפגע כמות משמעותית גם של הפיקוד שלהם וגם של כמות החיילים, רק למעשה, אחרי 24 שעות הוציאו אותנו החוצה. לאחר הקרב הזה, שזה תפיסה ליקויה, אתה אמור להמשיך קדימה, השגת שטח, פגעת במערך המרכזי של חיזבאללה, גם עם מחיר מאוד מאוד כבד, או שאתה ממשיך קדימה, או שאתה מייצב קו. ודאי לא מוציא את הלוחמים החוצה, וחוזר לשם לאחר כמה יממות. זה בדיוק מה שרציתי להגיד. אני שמעתי קצת השיחה ביניכם, אני חושב שברמה הטקטית, לא ברמה של סיפורי הגבורה דווקא, ברמה הטקטית, מגדים, מחטים, ברוב המקומות, ובוודאי מפקדי פלוגות, שהיה צריך להשיג הישג קרקעי, שהיה צריך להשיג הישג של מכה אנושה בחיזבאללה, הביאו תוצאות יפות. הנקודה פה שלא הייתה ראייה כוללת שאומרת, הנה, יש פה מהלך שלם שמוביל לקראת תוצאה מדינית, צבאית וכו'. כן. וזה הסיפור הגדול. אני חושב שבהיבט של הקרב בבינג'בל, דעתי שרון אמרת אולי שלגבי הסיפור של דגל או סייר כלבי זה סמל, אני מכיר את הפקודות טוב, אני יודע שזה רעיון חצי מוצלח שתפסו מפקד שאומר משהו כזה לתקוע דגל בבינג'בל, יש פה הרבה דיסאינפורמציה. אנחנו קיבלנו משימה מאוד פשוטה, בעצם להפקיע ולתקוף את כוח חיזבאללה שנמצא באזור, וזו המשימה שקיבלנו, להרוג שם המחבלים ששיגרו טילים לעבר צפון ישראל, ואת זה עשינו. כן. לא עסקנו בדגלים וסמלים ודברים כאלה, לפחות לא זכור לי. אולי חשוב לחדד את זה ביום הזה. תגיד, רועי קליין, סיפרת קודם, זה קרה מול העיניים שלך? אני שומע את... אני נמצא במגד, נמצא רחוק 500 מטר מהקרב של פלוגה ג' ששם היה קרב ושם רועי קליין, ואני שומע בקשר מישהו זועק קליין מת, קליין מת. כשאני מקשיב לכל בקשר, זה ברשת הפלוגתית, אני שומע שהכל הזה מאוד מאוד מוכר לי, ואני מבין שזה רועי קליין מדווח על עצמו. הרבה לא יודעים שקליין, חברי ומפקדי, יחד עם שאר הלוחמים, אחרי שהוא קפץ על הרימון, הוא לא נהרג מיד, הוא מדווח על עצמו שהוא עומד למות, מתוך תפיסה של אחריות שמפקד יבוא להחליף אותו, ובתוך הקריאה הזו, יחד עם... שהייתי בזה נדת הצפית כלשהי, שראיתי את מהלך הקרב, לקחתי בעצם כוח... ששם הגענו, הגעתי לקרב בדרך לא דרך, עם פצועים, עם פצוע בדרך, ויחד עם איתה מרקץ, קצין מבריק, תפסנו שם הפיקוד על הקרב לאחר שרועי נהרג. כלומר, רועי קופץ על הרימון, אומר שמה ישראל, צועק שמה ישראל, ואז פותח את רשת הקשר, מדווח על עצמו, הוא אומר קליין מת, כן. קליין מת, ככה ממש זה קורה. כן. בגלל זה אנחנו נמצאים ביום הזיכרון, אנחנו, בשבילי רועי קליין, או יותר אנחנו קראנו לו קליין, זה לא מי שקפץ על הרימון. אנחנו מסוג החברים והפקודים שלו, שלמדו להעריך אותו כשהיה בחיים. שלנו רועי קליין זה דמות לא רק בנקודת הקצה שלה. בן אדם שקופץ על רימון ונמצא בשעות ובדקות האחרונות של החיים שלו, ועסוק מה יקרה אחרי שאני אלך מהעולם הזה, כי יש פה קרב שממשיך, זה תפיסת עולם שלמה. זה לא רק בן אדם שעושה מעשה במאית השנייה, אלא הוא חי ככה, אני חושב שהביטוי הזה של הקליין מת הזה, קליין מת שהוא עסוק גם שהוא שותה דם לדווח את זה, אני זה הדוגמה הכי פשוטה שיש, שבאדם שאנחנו למדנו להריץ אותו כשהוא חי, איך הוא התנהג ואיך הוא התנהל. תגיד לי, אבל איך אתה מסביר את זה שאחרי שעשיתם את הקרב הקשה הזה, הוציאו אתכם והחזירו עוד פעם? מה ההסבר שלך לזה? אני חושב שאם נדבר קצת בשפה צבאית, יש הבדל בין מושג של קרב פשיטה לבין פסוקה התקפה של מטרת כיבוש. הצבא לא הכריע, אם הוא רוצה רק לפשוט, לבצע פשיטה, לגד, בעצם לתקוף מחבלים ולצאת. או להשתלט על השטח, מהלך רחב יותר, כן. בדיוק. ואז אנחנו, שאנחנו חווים את זה, אחד מדבר בשפה של פשיטה, ואחד מספר שהתקפה קרקעית וכיבוש, ובתווך הזה, מה קורה? מכניסים לוחמים, עושים פעולה מדהימה, אני אומר את זה פה,
לא בגלל דווקא כניס אובייקטיבי, אלא באמת, גם בצרכנים, גם בשריון, חטיבה 7, עושים פעולות מאוד מאוד אגרסיביות שחיילי היבשה יודעים לעשות. אבל למקום לקצור את התוצאות ולמנף אותם קדימה, מוצאים אותך החוצה, כי באמת לא יודעים האם זו מלחמה כוללת עם, עם, עם מטרה אסטרטגית של כיבוש שטח והשתלטות השטח לטובת מסע ומתן מדיני, דוגמה, כן. או רק פשיטה ויציאות, וזה בעצם מה שהיה שם. תגיד לי, אבל אני דווקא חושב שאם אתה מדבר על מלחמת לבנון השנייה, המטרה הייתה לפגוע קשה מאוד בחיזבאללה ובעצם למנוע ממנו להיות בעל יכולת צבאית. זה כמובן לא השגנו. אבל אם אני שואל את עצמי מה הייתה המחשבה של המטה הכללי ובעיקר של הרמטכ"ל, זה מה שקוראים לפעמים, כמו שאתה אומר, שפה צבאית, אש מנגד. זאת אומרת, אנחנו לא צריכים את החיר, לא צריכים את היבשה, הם אחר כך יבואו ויעשו ניצול הצלחה. מה שאנחנו צריכים זה שמאוויר, זאת אומרת גם ארטילריה כזאת ואחרת ובעיקר מטוסים, הם ישיגו את המטרה, והם לא ישיגו את המטרה. תראה, נכון. קודם כל, פתחתם בזה בצדק לדעתי. יש לנו רק חצי דקה, אז תשובה קצרה וניפרד. כן, כן, תשובה קצרה. אי אפשר להכריע אף אויב מהאוויר. זה במקום היחידי שזה הצליח, זה בסרביה. צריך תמיד כוח קרקעי שייכנס. נחזור חזרה ליום הזיכרון, שזה היום המשמעותי שמחבר בינינו פחות הדיון הצבאי. לוחמי החיר, לוחמי הבשה, יחד עם חיל האוויר, בסוף, בחלק השני של המלחמה, ודאי הבינו את המשמעות של הכניסה הקרקעית. אני אומר את זה אותם, וגילויי הגבורה שראינו, וקרו בכל מלחמות ישראל, ואני נותרנו רק להעריץ ולהעריך. יוני שטבון, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. תודה רבה. להתראות. 10-12 דקות שנותרו, נדבר קצת על צוק איתן. אורי מילשטיין, דוקטור מילשטיין, היסטוריון צבאי. בעצם המטרה הייתה, גם במקרה הזה, להרתיע. אני חושב שכל זמן אנחנו מדברים על מטרות, על ניצחון, על הגדרה מראש, מה מטרת הפעולה, מה מטרת המלחמה, מה מטרת המבצע, במבחן התוצאה זה הצליח, נכון? תראה, אנחנו קודם כל נגררנו. זה שנגררנו זה לא אומר שלא לקחנו בחשבון שזה יכול להיות, אבל האירוע עצמו לא היה בזמן. זה בעצם אירוע שהתגלגל מחטיפת חטיבת הנערים באזור גוש עציון, ואז היא התגלגל והתגלגל והתגלגל. עכשיו אנחנו נכנסנו לזה, והדבר אפשר לומר הבולט ביותר באותו נגיד מבצע שהגענו אליו בלי שהיינו מוכנים ללחימה במנהרות. זה בעצם הדבר הבולט. עכשיו אם אתה שואל אותי מה אנחנו בעצם, מה הייתה מטרתנו הצבאית, כיוון שנקלענו, אוקיי, אבל אם נקלעת, אתה יכול לקבול לעצמך מטרות, בייחוד שזה נמשך 50 יום. אז אני הייתי אומר שבשלב מסוים שהתגלו המנהרות, המטרה הייתה לחסל את המנהרות. זה המטרה הייתה. עכשיו, אם אתה שואל אותי להרתיע, אני הייתי אומר ככה שיותר ויותר מתגבש את הדעה שאת החמאס לא ניתן להרתיע. זאת אומרת, מה זה נקרא להרתיע? נניח להרוס בתי תושבים, אז זה לא מפריע להם שהורסים. להפך, כל אחד שנהרג הוא שהיד, ואם הבית נהרס, אז זה הבית של שהיד, הוא יקבל יותר מזה. יכול להיות שהטעות הייתה שלא ניסינו בקשר להרתעה לחסל את כל ראשי החמאס. וכל ראשי החמאס התחבו מתחת לבית חולים. כן. ויכול להיות שמה שצריך היה לעשות, בצורה זו או אחרת, לא דווקא לכבוש את עזה, אבל כמו שהם עושים מנהרה, גם אנחנו יכולים לעשות מנהרה. כן, ויש עוד הרבה דרכים אחרות לצהל, אני חושב. יכול להיות שאם היינו מחסלים את כל ראשי החמאס, זה היה באמת, היה בזה פוטנציאל של הרתעה. להתחיל לראות עליהם ולהרוג בהם, זה לא רק שלא מרתיע אותם, זה כמעט הייתי אומר מעודד. מעודד אותם. כן. בוא נצרף את צליל תורג'מן, שהיה חובש מחלקת פינוי, גצר גבעתי, השתתף בקרב ברפיח, במסגרת הניסיון שלנו בשעתיים האלה, כל פעם לקחת איזשהו אירוע, מבצע או מלחמה, ולקבל שם איזושהי תמונת קרב, אולי משהו שלא הכרנו. צליל, שלום. שלום וברכה. קודם כל היום הזה, יום הזיכרון, אני מניח גם בפרספקטיבה של מי שהיה שם ולחם והיה בסיטואציה שאיבד לוחמים וחברים, יום קשה כמובן. כן, אנחנו כמובן לא צריכים יום זיכרון בשביל זה, אנחנו חיים את זה יום יום. מבחינתנו המלחמה הזאת עדיין לא נגמרה, וכמובן שביום הזה יש הרבה מאוד חשבון נפש, הרבה מאוד מחשבות.
לא נגמרה כי... כזה שאנחנו צריכים להמשיך. לא נגמרה כי לא החזרנו עדיין את הדר גולדין. הדר ואורון, נכון. ואורון שאול. נכון. תשמע, צליל, דבר אורי. אני הייתי חובש קרבי בגדוד 890 וחטיבה 35, גם בששת הימים, גם ביום הכיפורים, גם בהתשה. אז פה אנחנו מדבר באותה שפה. הבעיה, כמו שאני מבין, מנקודת מבט חבישה, זה אם אתה מגיע מספיק מהר לפצוע וחוסם את, חוסם את נגירת הדם. אם לא, אז הוא ימות, כמו, אני חושב, חלק גדול מהנפגעים, מזה שמאיבוד דם, איבוד, עד שהם גובים למוות. ואיך המצב היה מבחינת הנפגעים וכמה זמן הגענו אליהם באירוע שאתה השתתפת? באירוע שלי אנחנו הגענו תוך שניות. היינו כמה עשרות מטרים מהמקרה עצמו. אנחנו קצת מאוד בגדול קצת על הקרב. בערך בשעה 7:45 המגד עולה בקשר ומכריז שבשעה 8 צריכה להיכנס לסקת אש הומניטרית, שמינית במספר. ובאמת בשמונה כולם נוצרים, שקט מוחלט. אנחנו פורקים במקרה הזה לבית של... במקרה הזה זה היה בית של המגד, שגם המגד שעה בו. ברגע שאנחנו נכנסים לבתים כאלה, אז אנחנו עכשיו שמים שומרים בחלונות, בפתחים של הבית, הופכים את הבית כדי לראות שהוא לא ממולכד, שאין מנהרות שיכולות להפתיע אותנו. ובסביבות השעה 8:40, השומר שבכניסה אומר שיש כאן אופנוען באזור, בגזרה, ואנחנו יודעים שרק חמאס מורשה לנסוע באופנועים ברצועת עזה, ולכן מדובר במחבל, חלק מחוליה. בזמן הזה אנחנו בעצם מגבירים את הערנות. במקביל, בני הסרל, מפקד הסיירת, עולה בקשר שזיהו איזשהו תצפיתן, והוא ביקש רשות ללכת לקטוף אותו בשפה המבצעית, למעשה ללכת לקחת אותו בשבי על מנת לתחקר אותו. מבינים שרק עכשיו נכנסה הפסקת אש, השטח הוא שטח צבאי סגור, או שהוא שייך לחוליה, או שהוא תמיד היה שם, הגיע דרך איזושהי מנהרה, שאותה אנחנו מחפשים. חשוב להגיד שהפסקת אש אמנם הייתה, אבל הפעילות לאיתור המנהרות נמשכה, ואחרי כמה שניות היה פיצוץ משוגע, שהרעיל את כל הבית. אנחנו הבנו שכנראה אירוע מתרחש. המגד מתחיל לעלות, לעבור פלוגה אחרי פלוגה, אולי מישהו שכח שיש הפסקת אש, אולי מישהו ירה בטעות, אף אחד לא ירה. ברגע שהוא מגיע לתדר של הפלסר, אנחנו שומעים בלגן שלם בקשר. בזמן הזה אנחנו מבינים שכנראה קורה איזשהו אירוע, ואנחנו נכנסים לכלים שלנו, נגמשי פינוי, נגמשים שהם לא ממוגנים, אבל הם הכלי הכי יעיל לפינוי. פורסים את הציוד ומחכים לפקודה שלא יכרה להגיע. אנחנו מגיעים לשם תוך שניות, ממש שניות, הכבש נפתח, שתי אלונקות רצות אלינו עם בנייה וליאל, נכנסים אלינו לנגמש, ואנחנו פשוט נאבקים על החיים שלהם בדרך, בדהירה לשטח מדינת ישראל, שזה היה פינוי קשה מאוד, תחת אש מאוד מאוד כבדה, גם שלנו וגם של חמאס. שלנו, כי ברגע שהוכרז חניבל, אז הייתה פקודה מאוד מאוד ברורה שצריך לעצור את החטיפה. תסביר עוד פעם את העניין הזה של חניבל. בקצרה, כי יש לנו עוד דקה וחצי עד לסוף המשדר. חניבל זה בעצם שום הקוד לחטיפת חייל. אנחנו מבינים שחטיפת חייל מסכנת, בעצם מסבכת את מדינת ישראל מבחינה אסטרטגית, ולכן ההנחיה היא לעצור את החטיפה. לרבות עם העצירה להיות... לרבות שנהרה גם החטוף. נכון. והפיצוץ הזה שדיברת עליו קודם, תוצאה של מה? של זירת מטענים, של בית ממולכד, בדיעבד מה התברר? בדיעבד מה שקרה זה שהיה מחבל מתאבד שפיצץ עצמו על הכוח, בנייה ליאל ואדר נהרגו במקום, את הדר חטפו למנהרה תחת חיפוי של אותה חוליה שגם אחר כך נכנסה לבפנים. ולמעשה רק אחרי שאנחנו חוזרים
לבפנים, כי האירוע המתנהל, אנחנו חוזרים לתוך שטח הרצועה, רק אז בעצם אנחנו מבינים שהחטוף זה למעשה הדר. עד אז לא ידענו שזה הוא. כן. אז רואה שהגענו לאותה נקודה שממנה יצאנו, אז חבר שלי אמר לי, תשמע, החטוף זה הדר. אמרתי לו, אין מצב, הדר לא ייתן שיחטפו אותו. הוא לא פרייר. ואז הוא אמר לי, תשמע, הייתי אצל הקמן, קצין המודיעין, שמעתי את הכל, אני אומר לך שזה הוא. באותו רגע הרגשתי צורך להגיד לו, תשמע יוני, ראיתי את בנייה, ראיתי את ליאל, ואני אומר לך שהוא היה איתם בכוח, הוא לא שרד את הפיצוץ הזה. כל התהליך שאחר כך היה כדי לקבוע אם הוא בין החיים או לא, כן. היה ברור כבר באותו רגע. לצערי נגמר לנו הזמן, צריך רק להגיד, כמו שהתחלת את השיחה, שהמשימה לא תמה, כי גם הדר וגם אורון עדיין לא כאן איתנו, אז... כן, וצריך להדגיש שזו אחריות לאומית של כל אחד ואחד מעם ישראל, ולא רק של משפחה כזו או אחרת. ונתפלל שזה יקרה במהרה. תודה שהיית איתנו, צליל תורג'מן. זה הזמן לסכם בעצם. אורי. כן. דיברנו כאן על הרבה מבצעים, הרבה מלחמות, שמענו סיפורים, חלקם חדשים לגמרי, דיברנו גם על העתיד, מה זה יום הזיכרון באופן אישי, דווקא כהיסטוריון צבאי שיודע כל כך הרבה פרטים, תאריכים, מבצעים, מלחמות, פשיטות, איך אתה רואה את הדברים האלה? ככה רגע לפני שגם נכנסים, אתה יודע עוד מעט ליום העצמאות ה-70, אז יש לך גם את הראייה העמוקה הזאת, תן לי ככה סיכום בדקה. תמיד יהיו ימי זיכרון. כי תמיד יהיה מלחמות. מאז שחר ההיסטוריה יש מלחמות, אתה צריך להניח שגם תמיד יהיה. אולי בימי המשיח לא יהיה, אבל עד אז ההנחה שתהיה מלחמות. ואז אנחנו צריכים לדעת שתמיד יהיו גם ימי זיכרון, אבל צריך לצמצם את הנזכרים. צריך שיהיו כמה שפחות. זה מה שחשוב. זאת אומרת, צריך לגלות למה בדיוק נהרגו האנשים, ללמוד את הסיבה, כדי שבמלחמה הבאה נמנע את הנפילה. אני מאוד מודה לך שהיית איתנו כאן בשעתיים האחרונות. דוקטור אורי מילשטיין, תודה. תודה.